קרניבורים יקרים, היום נכין שניצל עגל. איך נכין אותו? הפתעה. לפני הכל, מה שאנחנו צריכים זה בשר איכותי משובח, שייטל במקרה הזה, קמח, ביצים, מקושקשות כמו שצריך, קצת מלח ופירורי לחם. פירורי לחם איזה שאתם אוהבים, זה שלכם. אתם יכולים לשלב חרדל לתוך הביצה ומה שאתם רוצים. ניקח את חתיכת הבשר שלנו, נטבול אותה בקמח. הטיפ הכי גדול זה לעשות ביד אחת, יותר נוח, וככה אנחנו נוציא אותו בצורה נכונה וטובה. לאחר מכן, בביצה, ולבסוף, והפירורי לחם טוב, טוב מכל הכיוונים. וזה מוכן. זוכרים שאמרתי שנכין את השניצל בצורה קצת שונה? בבקשה. אופה! סטנלי, אייר פרייר, למי שאינו יודע, זה אומר, אין שמן, יש חום מטורף כאן במכשיר המדהים הזה, והכל מתבשל באוויר חם ולוהט, בלי שמן, בלי טיפת שמן. יותר בריאותי, יותר טוב, בואו נראה מה יצא לנו. אני מפעיל פה, און, אייר פריי ופליי. עכשיו הוא מתחיל לעבוד. טוב, 10 דקות עברו, שניצל שלנו. תראה, תראה להם. עכשיו, בשניצל רגיל, מה היינו עושים? היינו שמים את זה פה כדי שכל השמן יטפטף ובעצם הקריספי יישאר. פה אנחנו לא צריכים לעשות כלום. אנחנו שמים את זה כאן, תראו. איזה יופי, איזה קראץ'. תשפיץ, תמיד שומרים לטעימה. בלי שמן, יותר בריא, כיף גדול, אחלה מכשיר.